זמן, אוקיי? כי אז פשוט, אני אגיד לך, מציאות שקורה לי בהר החוצבים שבוע שעבר בליווי שלי עם לקוח שלי סטארט-אפ לנסות לגייס, היינו בפגישה, ודחקתי אותו לפינה לפני הפגישה, אמרתי לו, צביקה, כמה? אז הוא אומר לי מספר, אני אומרת לו, ואם זה X פחות 100, לא? ואז מה קורה לכם? לא, מתחילים עכשיו. לא יודע, פתאום אתה מתחיל... אתה מתחיל... אתה צריך להחליף מה זה, כל השנים שאני לא נושא, אני עושה אצל ירון על בדיוני שכר. אז לא, אני גם עשה אתה. למשל, ברגע ששמים את הגבול, אז... בעצם במידת כוח... זה לא אותו דבר, בדיוק, זה לא חוכמה. זה הפוך, זה הפוך, בעצם גויין כבר חולשה, והפוך דווקא הפוך. ממש. כן. לא, לא, לא. זה מעסיק על... אז דקה. אז אני אגיד ואני אומר שוב, ההרצאה הזאת כולה בנויה להקשרים של סטארט-אפ. אתם לא יכולים, אני מעודדת אתכם, לא לייבא אוקיי, to import, מסיטואציה אחת, ממסע ומתן אחד שקיימתם, לקחת, אם זה עבד לי עכשיו במסע ומתן עם, מה שמך? אילן. אילן? כן. במסע ומתן עם אילן, אז אני גם יכולה לעשות את זה עכשיו עם אלעד? זה לא עובד כך. כמו גם אם מסע ומתן עובד, כלי עבד לי טוב, טכניקה עבדה לי טוב בדיון שכר, אין לי איזה שום קשר למסע ומתן עכשיו שלי כדי לגייס און, או למסע ומתן שלי עם השותף שלי לרעיון. אין. רוג'ר פישר היה הגורו הגדול במסע ומתן, הוא זה שהמשיג את המונח ווין ווין. תמיד היה נוהג לומר שהאויב הכי גדול של הנושא ונותן זה הניסיון שלו. האויב הכי גדול של הנושא ונותן זה הניסיון שלו. כי אני הייתי רוצה ב-wishful thinking שלי לעשות לכם פה ריסטארט כל פעם לפני שאתם נכנסים לצד השני הבא. לא סתם שבדרך כלל אנשי המכירות הטובים ביותר זה אלה שמכירים הכי פחות המוצר שהם מוכרים. יש בזה משהו, עכשיו אני אסביר לכם למה. כי מנגנוני קבלת ההחלטות שלנו לא רציונליים. אז אם עכשיו יש לי דרך לעשות קיצור דרך במוח כדי לקבל החלטה, אז אני מייבא ממקרה אחד לשני. למרות שבמציאות שלנו אין קשר בין מסע ומתן אחד לרעהו. אני אגיד לכם יותר מזה, עם אותו הפרסונה, כי אני עושה עם מסע ומתן עם אילן 2013, אני אעשה עם מסע ומתן עם אילן 2015, אין קשר. זה חשוב להתכונן, זה חשוב לדעת מה היה, בדיוק כמו שחשוב להתאמן לקראת קרב, אבל במציאות בשטח אין קשר בין האימונים שעשית לקרב עצמו. זה עדיין כמובן חשוב מאוד. אז תראו, הסיבה שאני שואלת איך, מהו מסע ומתן, זה כדי לתת לכם איזושהי הסתכלות ראשונה ומעשה הבנה שכל אחד מביא לשולחן תפיסה אחרת לגבי מהו התהליך הזה. יש אנשים שמבחינתם התהליך הזה הוא, אני אומרת את זה ממש מעומק לב, יש אנשים שמבחינתם התהליך הזה הוא טנגו, אוקיי? יש פה איזושהי הרמוניה, יש פה איזשהו רצון, דרך אגב, הוא לא רצון משותף, הוא לא אינטרס משותף. לצד השני יש את האינטרסים שלו ולי יש את האינטרסים שלי. זה פשוט בא בהלימה ומתאים עכשיו בצורת העסקה הזאת שאנחנו מדברים עליה. ויש מי שרואה מסע ומתן כמלחמה. ללבוש שכפ"ץ לפני שיוצא לקרב. מה נכון? ממש כמו זוגיות. איך את מזהה אבל? חשבתי שזה יגיע הרבה יותר מאוחר, אבל בשלב מסוים, תמיד מישהו אומר לבנס הזה יעבוד גם עם האישה. כן, כן. שזה תהליך מסוים שאת מעבירה את מי שממולך בשביל לקטלג אותו? עוד פעם? שזה תהליך מסוים שאת מעבירה את מי שבצד השני בשביל לקטלג אותו במקום הנכון? אנחנו נעשה, אנחנו נקרא לזה, דרך אגב, זה מה שאני אעשה היום, אני אתן לכם כלי אבחון. אוקיי. זה מה שביקשת כרגע, אוקיי? לבוא ולהגיד רגע, ונסה, לפני שאני עושה אינפוט למערכת, באיזה סרט אני? באיזו מציאות אני? מול מי אני? אוקיי? זה הדבר החשוב ביותר לעשות במסע ומתן, וזה גם הדבר החסר. הפרופסור שלי בהרווארד היה נכנס, זה בערך הדבר היחיד שאני אגיד לכם שלמדתי משם, חשוב לי לומר. משפט אחד הוא היה אומר כל בוקר כשהוא היה נכנס לכיתה, והיינו חוזרים עליו כמנטרה. When the only tool you have is an hammer, When the only tool you have is an hammer, every problem looks like a nail. אוקיי? וזה משהו שלקחתי טיפה לנגד עיניי בכל מה שקשור למסע ומתן. כי האומנות הגדולה, ואני אגיד לכם את זה פה, אם זה הדבר שתזכרו ממני, זה לא לעשות, אלא זה לאבחן לפני שאני עושה. אם אני לוקחת דוגמה מעולם תוכן אחר, מהי גדולתו של רופא? אבחון נכון. כי once הבנת מה הבעיה, אז הנה, יש לי פה סדרה של כלים שאני יכול להשתמש בהם על מנת להביא לפתרון מסוים. עדיין אבל יש מרכיב של חוסר ידע. חוסר ודאות. ודאות. חד משמעית. חד משמעית. ודרך אגב, גם אחרי ההרצאה הזאת וגם אחרי שתתכונן כמה שתתכונן,
זה האתגר שבעובדה שאנחנו בני אדם. אז אולי חלק מההכשרות למסע ומתן זה לעבוד על עצמך במצב כזה של חוסר ברירה, לא? כן. אני, אם אתה רוצה וזה מרתק, אתם הבנתם את השאלה של אלעד? זאת אומרת, איך אני עובד על עצמי כדי להיות נוכח? ספרות שלמה שמדברת על מיינדפולנס במסע ומתן. איך אני נוכח בסיטואציה וברגע, איך אני מרגיש נוח עם הוודאות, ואיך אני מוכן עם תוכניות מגירה, אוקיי? בין אם זה קאונטר אופר, או בין אם זה תגובה אחרת למקרה שפתאום הבלתי צפוי יגיע. חד משמעית. מי שנוח לו עם אי ודאות ומבין שזה הבסיס של מסע ומתן, קבלת החלטות באי ודאות, אז הוא יהיה גם הרבה יותר אסרטיבי על השולחן. אוקיי? אז מי שרוצה מיינדפולנס במסע ומתן, יש ספרות שלמה, מאמרים, גם ידידותיים, אוקיי? לא כאלה רציניים מדי. אז התשובה היא כן. בסופו של דבר אתה נושא ונותן כמו מי גם מאפיינים של מי שאתה. חד משמעית. כן. השאלה שלי היא אולי לא כל כך למסע ומתן, או מה קורה אחרי המסע ומתן. אם, בוא נגיד, בתור באמת בזוגיות, לא הייתי רוצה לבחור את, את האדם של האגו שלובש את השכפץ ויוצא למלחמה, אלא יותר מתאים לי הסגנון של הטנגו. אז זה אומר שגם כן כמשקיע, כי זה יהיה הסגנון והסטייל שלו, ולא מתאים לי ללכת עם מישהו כזה? קודם כל, אין מישהו שכל הזמן טנגו או ג'ודו. זה תלוי נסיבות, זה תלוי הקשר, זה תלוי אינטרסים, זה תלוי בהמון דברים. יש אנשים שכוחניים, אז אנחנו ניגע בזה. כי ההתנהלות הכוחנית היא תלוית נסיבות. אוקיי? אני מאוד, עוד שנייה אנחנו ניגע בזה. עוד דקה ואתם תבינו למה אני אומרת את זה. זה אחד. שתיים, בוא תביני. אמר פה שמך? דפנה. דפנה? דפנה הציגה איזושהי שאלה שאיתה הייתי רוצה לפתוח, כי זה יעזור לכם גם להתכונן למסע ומתן הבא. מה, לא משנה מול מי, שוב שימו לב, זה לא רלוונטי עכשיו, אם זה מול משקיע, אם זה מול קרן הון סיכון, או אם זה מול הפרטנר שלי, המייסד איתי את החברה, זה לא משנה כרגע, כי אני מדברת על אנשים, בסדר? על פיצוח בני אדם. יש מתח קבוע דפר, זה לאור שאלתך על זוגיות, שגם זה נאמר כאן, יש מתח קבוע במסע ומתן בין היחסים לתוצאה. אני חבר של דוד, תעשה לי הנחה. קבוע. המתח הזה הוא מתח קבוע. זה דרך אגב הסיבה שהמסע ומתן הקשה מאוד זה עם המייסד, הפרטנר שלי. אוקיי? כי יש לי אותו יחסים, כי היינו חברים לפני כן. ותכלס לא ברור מי המשיג את הרעיון. זה היה בעצם שנינו. אבל אני תכלס דחפתי את זה, כי הוא בזמנו סיים את הלימודים. יש דינמיקות שלמות שקשורות לאיך האנשים תופסים את המציאות. אוקיי? אז המתח הזה הוא מתח קבוע. אחרי כל כך הרבה שנים שאנחנו עובדים ביחד, תבוא לקראתי עכשיו ב... לא משנה במה, אוקיי? אוקיי? לא יודעת איפה זה הבאת אסוציאת את זה עשתך, אבל זה כבר זה כמו אחר. אוקיי? הדוד והשקל. אוקיי, לא יודעת מה היה פה, אבל אנחנו מתעלים באלגנטיות. מאוד אלגנטיות. אני מדברת על יחסים מקצועיים, אוקיי? אני לא מדברת על יחסים אישיים. אם לרגע לא הסברת את עצמי, אוקיי? המתח הזה זה מתח קבוע גם במציאות שבה אתם עוסקים היום. מי מכם שעובד והסטארט-אפ זה העבודה הנוספת שלו, זה קיים גם במציאות שלכם במשרד. יש מי שעושה גם וגם בימים אלו? מה? מה? יש לי חברה עובדת, עסק חי שאני גם מנכ"ל שלו. אוקיי. אז העסק חי מול לקוח לצורך העניין. יש לך לקוח? אני מניחה, אני רוצה מניעה שיש לך לקוחות, נכון? יופי. אוקיי? שאלה מאוד גדולה, לקוח עכשיו רוצה הנחה. הוא לקוח שלך כבר 10 שנים. הוא לקוח טוב וותיק שלך. הוא אומר, בוא, תבוא לקראתי הפעם. אני אבחר, אתה יודע, אתה מכיר אותי, אני בחיים לא מבקש הלכה. זה המתח. אתם כולם יורדים לסוף דעתי? אוקיי? יש לי מלא כאלה בזה, חוזר לגבולות וקודם, לא סתם אמרתי, כי גם המקום הזה, בגלל שנחוויתי שם, אז אני היום עם גבולות מאוד ברורים, למשל בלקוחות שיש להם טבלת כמה אתה חבר, כאילו למי מגיע מה וזהו, וגם חברים מאוד קרובים, נהנים כמו חברים רחוקים. אבל זה אחרי שנים של ניסיון. אחד, כמה, איך אמרת, נכוויתי? אני יוצא לעצמי. שתיים, נכוויתה. פשוט, זה בדיוק הנקודה. עכשיו, אני מעודדת אותך לא לקבוע כללים גמורים וסגורים, אוקיי? כי זה מאוד תלוי. כי אם הלקוח הזה, שמדבר עכשיו ומבקש ממך את ההנחה, זה לא לקוח ותיק, זה לקוח חדש. אבל זה פוט אין דה דור בענף או בסקטור כזה, אתה אומר, וואלה, אולי כדאי לי. דילמות יומיומיות, אוקיי? דילמות יומיומיות. אני הייתי מעודדת אתכם, בטח אם אני שם מחזרת הכובע של הסטארט-אפ עכשיו,
לא לתת משקל גדול לתוצאה בתמורה של יחסים בשלבים מוקדמים. כי העוצמה הגדולה ביותר שלכם בשלבים המוקדמים של במחזור החיים של הסטארט-אפ, זה הכוח שיש בנטוורקינג וברישות של היחסים. זה אחד העוצמות הגדולות ביותר בשלבים הראשונים שבהם אני צד חלש במסע ומתן. אני כבר אגע בזה. מתח קבוע. ישנם שני מקרים חריגים. אחד שיושב פה ואחד שיושב פה. יש לכם דוגמה, או אתם אולי יכולים לחשוב איך קוראים לתהליך שבו רק התוצאה חשובה ואין יחסים עם הצד השני? מלחמה זה בכלל סקטור אחר, מלחמה זה כפייה, אוקיי? אנחנו לא פה בעולם הכפייה למעשה. אז עוד פעם את השאלה? עוד פעם השאלה, מסע ומתן מאוד מסוים. כמעט? אקזיט כאילו בעצם, אז אחרי זה אני... אקזיט חשוב לך מאוד מה חושב עליך הצד השני. לא, אחרי שנגמר. האם זה נגמר? הרי צריך גם ליישם את ההסכם, אוקיי? עוד מעט אני אגע בזה. זה הרבה יותר פשוט, מה עושים בשוק? מה הייתה השאלה? מה עושים בשוק? מתמקחה. מיקוח זה מסע ומתן, סוג של מסע ומתן, שהוא חד פעמי, ויש רק נושא אחד על השולחן. עכשיו, למה זה חשוב? כי האוטומט שלנו במסע ומתן, זה לא לצאת ולתת, זה להתמקח. נכון. זה להתמקח במציאות שבה יש לי יחסים עם צד שני, ואני צריך לשמר אותם. אוקיי? למה? בגלל שאנחנו תרבות מבוססת כוח, אני לא אגע בזה. אוקיי, מי שרוצה, אני אשמח להפנות אותו למקורות הרלוונטיים, אבל אנחנו תרבות שהדיפולט שלנו, אוקיי, זה שמסע ומתן זה חולשה, שזה אותי מצחיק כל פעם מחדש, אוקיי, כי זאת עוצמה מאוד גדולה, ושזה סוג של מלחמה, אוקיי, שזו בדיוק הנקודה שאני מחפשת לשנות. המסע ומתן הזה, בניסויים. כי למעשה קבלת ההחלטות שלך, בן זוג שלך לחיים, שונה לחלוטין מקבלת ההחלטות שלך למשקיע. אז לא הייתי רוצה שתייבי מפה לפה. בסדר? כל היתר חברים זה מסע ומתן. והשאלה הראשונה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, הנה שאלה ראשונה כהכנה למסע ומתן, זה הטיפ הבא. איפה אני נמצא על הסקאלה הזאת? זה משתנה עם הזמן ועם התלות שבה? נכון, זה משתנה עם הנסיבות, זה משתנה גם כן עם המציאות שאובייקטיבית לזה. תלוי כמה אתה מנהל את המסע ומתן הזה, יכול להיות שמסע ומתן יימשך 20 שנה? חד משמעית, אבל זה לא רק המסע ומתן לחתימה להסכם, זה היישום של ההסכם אחר כך. סיכמתם עכשיו האקוויטי, 30 אקוויטי בעבור השקעה של $500,000, היישום של זה, זה המסע ומתן האמיתי, חברים, אוקיי? ואני אומרת את זה וחשוב מאוד, עם קונספציה ראשונה ששברתי, זה שמסע ומתן במיקוח יש הבחנה, ושהניסיון במסע ומתן הוא לא בכך לטובתנו, אז המיתוס השלישי שאני יש בו, זה זה שמסע ומתן נגמר כשחתמנו על ההסכם. הוא רק מתחיל. הוא רק מתחיל, בדיוק. אתם יורדים לסוף דעתי? כן, אני אסביר. אז בואו, מי רוצה להסביר? לא, זה חשוב. זה חשוב. המסע... מי, קדימה. אני אסביר, למה? כן, כן, למה לא? קדימה, אני אשתה משהו. לא יודע, מה יש להסביר בזה? למה המסע ומתן מתחיל כשהחוזה נחתם? כי זאת עיריית הפתיחה ליישום, כל מה שדיברנו עליו עכשיו, עכשיו זה היה בתיאוריה, זה היה תסריט, עכשיו צריך לצאת לפרוטקשן, זה היה... בתי משפט מלאים באנשים שהסכימו על הכל, חבר'ה. אני אגיד את זה שוב, מלאים. אני הייתי מתמחה של שופטת, והיה אמרת איך לראות איך אנשים, אני אומרת לעצמי, בוא נה, איך הם בזמנו לפני 5 שנים, איך הם בכלל הסכימו על זה, איך הם חתמו על זה בכלל, אוקיי? למה? כי מה שחשוב זה לא החתירה לחתימה. אני משנה לכם מיינדסט בכלל. מה שחשוב זה היישום אחר כך. זה תלוי גם בתהליך המקדים, בכל שנייה שלו. חד משמעית, חד משמעית. ודפנה שאלה שאלה, או זרקה איזה משהו, אמרה מסע שהמסרת נגמר, מתי שהוא מתחיל, אז אני רוצה להכניס אתכם פה לתפיסה שלי למה הוא מסע ומתן. מסע ומתן הוא תהליך, אני אגיד משהו שיפתיע אתכם, הוא אורגניזם חי. שמתפתח ומשתנה, זה תהליך שהוא כל הזמן באבולוציה עם הצד השני, עם עליות וירידות, בטח שזה צד שני ארוך טווח, זאת הנחת העבודה שלי פה, בסדר? אני לא אלמד אתכם להתמקח. מי שרוצה, אני יכולה גם טיפים במיקוח. אבל זה אורגניזם חי. ולפעמים יהיה טנגו, ולפעמים יהיה ג'ודו, אוקיי? ולפעמים אני צריך לתת קצת, ולפעמים אני צריך to put my foot down, אוקיי? ולדרוש יותר. זאת המציאות. בגלל זה אני קוראת לזה מערכת מסע ומתן. שיש לה הרבה אינטראקציות מומיות, שפעם עושים מסע ומתן על הסכם,
ופעם עושים מסע ומתן על מהי האסטרטגיה, מה נכון אסטרטגית לפעול, לאיזה מרקט עכשיו כדאי לגשת, ומסע ומתן אחר להאם כן להכניס את העובד הזה או לא להכניס.